הכי טוב שלי, רגע, אני חייב לעשות סלפי, אז תעשו ככה, תרימו ידיים, בכיף שלכם, כאילו, אתם יודעים, חופש, יאה! כולם, כן, רגע, יאה! צחוקייה, יאה! איזה כיף. נכון שאנחנו עושים סלפי? קודם כל אתה מסתכל על עצמך, כי מה שהכי חשוב, שאני יצאתי טוב. נכון, לא אכפת לך שמישהו לידך יצא בטושטש, בן אדם בלי פנים, בלי יד, בלי ראש, העיקר שאני יצאתי טוב? כל דבר אנחנו מתעדים. זאת לאסי הכלבה שלי, זאת הקערה של לאסי, זאת העצם של לאסי, זה הקקי של לאסי. ויש את הקטע הזה שיוצאים לטיול שנתי, ואנחנו לוקחים איתנו גם כל הזמן את הטלפון הרי לכל מקום, אנחנו עייפים וגמורים ואין כוח, ומתי מגיעים, ואני רעבים וחם, ואז מוצאים את הטלפון. היי, יש קליטה! יש קליטה! יואו, אפשר לשלוח הודעות לכל אחד, וואי, ווואטסאפים ולצלם. ואיזה מעצבן שמצלמים אותנו עם פלאש, נכון? בסדר כזה פלאש, אתה כזה רואה כתמים ירוקים. מה? האם אני אי פעם אראה שוב? יואו. אז אני אומרת לעצמך, אנחנו כל הזמן מתעדים את עצמנו, נכון? כל הזמן מצלמים וזה, אז אני אמרתי, למה אין שיעור סלפי? נכון, למה לא מלמדים אותנו בבית ספר לעשות סלפי? אז אני עכשיו הולכת ללמד אתכם איך עושים סלפי. לוקחים את הטלפון, מוצאים זווית טובה בדרך כלל מפה, עכשיו שבחיים, בחיים לא יהיה אור מאחורה, כזה אנחנו נראה כמו איזה טוס צרוף, אוקיי? שסתכל ככה ולא להכניס את הראש ככה, כי ככה זה לא נראה טוב, נכון? אז תמיד להוציא את הראש ככה, כמו בת יענה, נכון? ככה? ואז לעשות את החיוך סלפי, את הפרצוף סלפי, ואת החותמת סלפי.